אתה רואה את מחאת משפחות החטופים, באמת. אי אפשר להישאר אדישים. זה אפקטיבי, הסוג הזה של המחאה? בעיניי לא. בעיניי הנזק שהם מסבים למאבק המאוד מאוד צודק והעיקש הזה, גבוה יותר מהישג ככל והוא קיים. אני מצר על כך. אני יודע שלחלוק ביקורת על משפחות החטופים שליבנו איתם ודמעותינו לא מפסיקות לזלוג אה, תוך כדי תפילות להשבת כלל אה, החטופים בעזה. אה, הוא מצד אחד אה, ברור, והקול הזה צריך להישמע. מצד שני, אה, המהלכים המתוזמרים והמתוזמנים אה, אה, של אה, מי שמאגד אותם ומנהל אותם... מה, אה, הוא, הקמפיינרים? חד, משמעית, חד אה, משמעית. מישהו מסוים? כן. כן, מישהו מסוים זה, א', הפרצוף שאנחנו רואים, מי? הוא רונן צור, אבל חד משמעית רונן צור לא פועל אה, בחלל ריק, יש מי שמתפעל אותו, יש, יש מי שמממן וממריץ את הפעילות הזאת, לצערי חלקים גדולים בעם שתוך כדי כך שהם כמהים לשחרור החטופים, אה, נושרים בדרך והקולות שלהם לא נשמעים הפילוג הזה שהחמאס זה הוביל... זה פילוג פוליטי גם בתוך המטה אה, כן. הח... משפחות החטופים? בקצה בקצה כן. זה מגיע גם כן לפילוג פוליטי, מכיוון שיש אנשים שהדרך של אנשי המחאה שמלווה אותנו מזה שנים רבות והתגברה מאז כינון הממשלה הנוכחית, מלווה אותנו כאן. רגע, ואני חייבת... כשר...